מאז ומעולם היו חבורות, חבורות קדושות, מה שנקרא, שהיו משגיחים על חומות הדת. עקו בדברים שיש בהם כביכול פרצות למיניהם. אחת הפרצות הגדולות, ובעוונותינו הרבים, מאוד מאוד קשה להתגבר עליה, זה הנושא של קדושת בית הכנסת. קשה לדבר על העניין מצד אחד, כי זה לפעמים נעשה כמין הרגל ושגרה חס ושלום. מצד שני, אסור לא לדבר על זה. למה? כיוון שכל כך חמור העניינים, שמי שמזלזל בקדושת בית הכנסת, מי שמדבר בבית הכנסת אפילו שלא בשעת התפילה, קל וחומר, בזמן התפילה, בין בינו של קל וחומר עם התפילים, בין בינו של קל וחומר כשספר תורה נמצא על התיבה וכיוצא בזה, הספרים כותבים על זה דברים קשים ביותר. ואולי זה בעצם אחת הבעיות הגדולות שבדור שלנו, שאנחנו לא זוכים לצאת לגאולה הגדולה, כי לא מספיק מוכיחים את עצמנו במקדש מעט איך מתנהגים, אז איך התנהג במקדש הגדול? זה סימן כמין טסט, מבחן לנו, איך אנחנו נקבל את בית המקדש שיבנה בנהרה במהרה בימינו. אם ירצה שיבנה בית המקדש, צריכים להוכיח קודם כל בקטנות, מה שנקרא. בכל מקום יש מקדש מעט. זה הקדוש ברוך הוא ישרה את הקדושה שלו, עשו לי מקדש שחתי בתוכם, נהרה בבית, הפיץ את עם ישראל בבין הגויים. אנחנו מתפללים על זה, מפוצלנו כנס, אבל צריכים להוכיח שאנחנו בדברים הקטנים יודעים להתנהג, וברגע שאנחנו נוכח את עצמנו במקדש מעט שניתן לנו, כמה אנחנו חפצים בבניין בית המקדש, ודאי שנזכה תקף מת גם לעבוד הקדוש ברוך הוא בבית המקדש, כהנים, נביאים, ישראלים וכו'. אז יש חוברת שיצאה מאז ומעולם בשם מקדש מעט. הרבה ספרים מזכירים שזה סוג של חבורה שלקחו לעצמם יוזמה וליקטו את כל העניינים שמדברים על ענייני קדושת בית הכנסת. ובוודאי שכולם שמעו את הדברים, ובוודאי שתמיד שומעים את הדברים, אבל יש מצווה לחזור. כשאדם חוזר ומשנן, הוא באיזשהו מקום מגיע לנקודה, אולי מעכשיו אני אתחיל מהנקודה הזאת. הוא מביא בשם ספר ובי עמודים. כתב הרמב״ם, מי שצריך לקנוס בבית הכנסת, ונראה שהישיבה בבית הכנסת למצווה יחשב. כמו שכתוב, אשרי יושב ביתך. אפילו אדם בא לבית כנסת, לא התפלל, לא למד, רק ישב, חוץ משכר הליכה בידו, גם הישיבה בבית הכנסת, עכשיו אני מצווה שנאמר, אשרי יושב ביתך. אשרי הם אלה שיושבים בביתו של השם, בבית הכנסת, בית המקדש, מקדש מעט. והמדבר שיחה בתלה, וכאלה עבירה מחבה מצווה, מזה ילמד כל איש ואישה שיושבים בית הכנסת, אף שלא בשעת התפילה, שאין לדבר שום שיחה בתלה, ומכל שכן בשעת התפילה, או קריאת התורה, שלא לדבר דבר של חולין, בעוונותינו הרבים, על מתי יזה לנו למוקש, שבכל אם ועיר אין יכולים למחות להם לעם, ונעשה להם כיתר בעוונותינו הרבים, ואי להם, ואי לשמותיהם, ואיך יעלו תפילותיהם למען אבים נוכלכת במיני חטאים, ואין קטגור נעשה סנגור. על כן, מן הראוי שכל קהילה וקהילה, מקום אשר דבר המלך מלכו של עולם ודתו מגיע, יעמידו אנשים על זה אשר ישגיחו באיומים רבים על המדברים, ויביישו אותם ברבים, ובזה נראה כבוד השם בארץ. כל עם ישמעו ויראו ולא יזידון עוד, ויתנו במתק ורסן עד ים, לבלום את פיהם בבית הכנסת מלדבר דבר של חול ושיחה בתלה. עד כאן לשונות של ספר והעמודים. ואם יבוא אחד ויאמר מוטב שהוא שוגגים, עדיף לא להוכיח אותם, שורתו בצידו. א', כי כל הגאונים הקדושים הנזכרים בספר הזה היו אוהבי ישראל באמת, ידעו גם כן מזה. אך כי כל דרך תורתנו הקדושה, כך היא. פרשת ניצבים, ראה נתן לפניכם היום את החיים ואת הכל, את הטוב ואת הרע, כמו רבים, ספר חסידים. אנחנו להם ישראל מוטב שהוא גגים, ועלים מזידים, זה במקום רשות, אבל בית הכנסת לא אומרים את הסברה הזאת, ספר חסידים. ועוד מביא פה כמה מקורות, עד שמרן בעצמו פוסק, בסימן קוף חף דלת שמה, שהמדבר בזמן חזרת השץ, גוערים בו. גדול עבורו מנסו, וגוערים בו. כדי כך, היה אדם שבית כנסת של החפץ חיים, היה מדבר בזמן החזרה. חפץ חיים, מתין. בסוף התפילה אמר האדם הזה גדול, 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 גדול. הוא איזה גדול? אפילו איזה גדול הדור. הוא
אולי זה גדול. עליו נאמר גדול עוונו מנשוא. זה שמדבר בבית הכנסת לא עניכם, גדול עוונו מנשוא. אז מה קורה כשיש איזה אדם שלוקח יוזמה על עצמו והוכח את האחרים, וזה למען שמו באהבה. כשאדם אוהב את השני, הוא לא רוצה שחס שלום ליפול. אדם רוצה לקנות איזה בית, ואדם יודע שהבית הזה יש בו בעיות, או שאדם עושה איזה עסק והוא לא כל כך מתמחה, בא אדם מאיר את עיניו ואומר לו, לא כדאי, תשמע מניסיון, תשאל, תברך, תשאל את זה, תשאל את ההוא. איך אדם מודה לאדם, לא ישכח על זה כל החיים, תודה רבה לך, הצלת אותי, כל ממוני הייתי משקיע שם, הערת את עיניי, כמה יברך אותו, כמה יודה לו. זה חיי עולם, של העולם הזה. אדם מכין את האדם לחיי נצח, אל תדבר בית הכנסת, זה מביא לך ברכה לבית, מביא לך ברכה לעצמך, פרנסה טובה. מה? נהיה לו פתאום שונא ואויב. מי אתה שתדע? מי שמך לסתם שופט עלינו? על אורגני אתה אומר, וכו' וכו'. נכון שהיום הלשון צריכה להיות לשון רכה, לשפר גרם, צריכים עדינות, אמת, אמת, הכל אמת, תורתנו הקדושה. דרך אחד דרכי נועם. אבל רבותיי, לפעמים צריכים טיפה לעורר את האנשים. אי אפשר שאנשים יחשיבו שהכל ככה בצורה ברורה ומובנת מאליו. אומר הזוהר הקדוש, ובזה אני אסיים. אומרים את זה כל בוקר בשירת הים, לפני שירת הים. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אומר התרגום ואתם תשתקון. אומר הזוהר, הרבה מקטרגים של עם ישראל, בכל רגע מסתינים.